הראשונה שאחי נגע בי, בגיל 8, השאירה אותי כואב ומדמם. לכל אורך אותו הלילה ארוך הסתכלתי לכיוון הדלת והתפללתי שמישהו יבוא להציל אותי. אבל איש לא בא. עד גיל 14 הייתי עבד אמין של אחי, שעשה לי דברים שאני אפילו לא יכול לכתוב, וכל מה שרציתי הייתה נקמה. הסיפור שנקרא כאן בחדר אומנם שייך לאדם אחר, צעיר שהאסירים כאן כלל לא מכירים, אבל היושבים פה מבינים היטב את התוכן ואת המשמעות של כל מילה. כל אחד מהאסירים האלו השאיר בחוץ לפחות קורבן אחד, עם תחושות זהות לגמרי. רציתי להרוג את אותו החלק שגרם לכל זה לקרות מלכתחילה. רציתי לנקום בעצמי. אחי הראה לי איך לאנוס, ועשה את זה מולי. רציתי לנקום בכל ילד, בכל גבר, בכל אישה, בכל ילדה, בכל דבר חי. האגף שלהם בחיל הרימונים נראה בדיוק כמו שאר האגפים, אבל לאסירים פה יש מכנה משותף מאוד מצומצם. כולם עברייני מין, מחציתם פדופילים, כאלו שפגעו, תקפו, ניצלו, ורגע אחרי העונש חשבו בעיקר על עצמם. כשאתה נכנס לבית הסוהר, רק חושב איזה בהתחלה, בשנייה הראשונה, איזה מסכן אתה, ואיך נדפקת, ואיזה צרות יש לך עכשיו מתוך הכלא. לאט לאט אתה מתחיל לצאת מהמחשבות האלה, ופתאום מתחיל לחשוב בגדול על מה שאתה עשית. ריש הוא אחד מ-1,400 עברייני המין הכלואים בבתי הסוהר בישראל. הוא מרצה בינתיים 10 שנים אחרי שהוא הורשע בתקיפת ביתו. בשנה הבאה צפוי להשתחרר. רק שעבר לאגף המיוחד והצטרף לטיפול קבוצתי. הסכים לספר לראשונה על העבירות שביצע, נחשף, ועבור המטפלים זהו השלב העיקרי. חלק גדול מהסיפור של עבריינות המין והטיפול בעבריינות המין שוכב על הבסיס של ההכחשה. רוב האנשים שלנו, שליש מהאנשים שנמצאים בשירות בתי הסוהר על עבירות מין, בכלל לא רוצים להגיע לטיפול, הם בכלל מכחישים את עובדת היותם עברייני מין. איך אתם מרגישים מול הסיפור הזה? ככה מהבטן, בלי לחשוב על זה. לזרוק, רגשות. השפלה. אנשים אומרים לעצמם, אולי שווה להיכנס לטיפול כי יש לנו סיכוי יותר טוב לקבל חופשות, לקבל תנאים יותר טובים, אולי להשתחרר שחרור מוקדם. אז בהתחלה המוטיבציה היא חיצונית, ואנחנו מוכרחים לגבי כל המטופלים שלנו שהמוטיבציה הזו הופכת במהלך הטיפול להיות בהחלט מוטיבציה פנימית. במקום שלי אני מרגיש אחד הדברים שהיו לו זה הנושא של נקמה. והדבר שאני מזדהה איתו זה בעצם, אני עברתי באותו דבר כמוהו. זה הרס לי חיים שלמים. הדרך שהחלה באגף תוביל לטיפול ארוך, תרופתי וגם פסיכולוגי, ובסופה כך מקווים יצא לחברה עבריין מין, אבל ברמת מסוכנות נמוכה למדי. פדופיל שיושב בכלא בדרך כלל הוא מאוד לא פעיל מבחינה מינית. בשביל רוב הפדופילים תקופה של אתנחתה, שבה הם לא מועסקים ולא מוצפים בדחפים מיניים. הבעיה מתחילה לקראת השחרור שלהם מהכלא. עליי בתור עבריין מין בטח מצפה לי קבלת פנים לא נלהבת. אני מסתכל על עצמי שעברתי שינוי. אבל העוד קין הזה שיש עליי, הוא לא מסתכלים עליו של אותו בן אדם שנמצא עכשיו, אלא מסתכלים עליו אותו בן אדם שביצע את העבירה. מדובר באדם שהורשע בעבירות מין, מעשה מגונה בקטינה עד גיל 16. הוא ביצע את זה בתוך פארק ציבורי, שזו נקודה שהיא מאוד חשובה עבורנו. כשהוא מתחיל לטייל והוא מגיע לאזור של פארק, שם אנחנו מבחינתנו מגבירים ערנות. המפוקח יצא בחצי שעה 40 דקות הקרובות, יצא מאזור הבית שלו, הוא מחפש קורבנות שהם בדרך כלל לבד. זאת אומרת, גם אם הילדים נמצאים כרגע בבית ספר, הוא מחפש את אלה שהם לא נמצאים במסגרות, הקורבנות החלשים יותר. רגע אחרי השחרור נקבעת לכל עבריין מין תוכנית פיקוח לפי רמת המסוכנות. יש הגבלות על קרבה לקטינים או למקומות ציבוריים, ויש גם בלשים סמויים של שירות בתי הסוהר,
שעוקבים מקרוב. הוא נוטל טיפול פסיכיאטרי, אחת לשבועיים מקבל זריקה שדי מאזנת אותו. מדיווח של הקצין פיקוח בשבוע האחרון, הוא בעצם הפסיק לקחת את הזריקה עצמה, מה שאומר שגם המצב הנפשי שלו הרבה יותר מעורר. שלומי, שימו לב, התנועה שלו היא די מהירה, לא לאבד קשר עין, לצמצם. קיבלתי. יחידת צור הוקמה על פי חוק הגנה על הציבור מפני עברייני מין. בשנת 2007 פיקחה על 75 עבריינים משוחררים. כיום הבלשים הסמויים צריכים לשים עין על 1,049 עברייני מין. וכשיש כל כך הרבה סכנות ומעט מפקחים, כל שינוי בסדר היום של העבריין מדליק נורה אדומה. תראה שאתם מצמצמים, מישהו נמצא גם במרחק של נגיעה מהמפוקח במידה ויגיע לשם הקטין, אני מבקש לדעת על כמות הקטינים שנמצאים כרגע במקום. אנחנו אמורים למנוע מעבריין מין לחזור ולבצע את עבירת המין. כמובן שאנחנו עושים את זה עם הרבה מאוד רגישות. אנחנו לא מטרידים אותו, אנחנו לא מפריעים לו. הרבה מאוד מהעבודה שלנו היא עבודה סמויה, שהוא לא מרגיש בכלל. הוא רץ, יש אחד שצמוד אליו שנמצא איתו בקצב שלו, וכל השאר סוגרים מסביבו, יש סגירה טובה, הרמטית על המפוקח. שם את הפארק למעלה? הוא לבוש. הנה שתיים מאחורה. רואה שם את הבחור שהולך עם הקרבולת? תעשה חולף, תתמקם אליו. מדובר בהפרת צו, כרגע המפוקח נמצא בתוך הפארק. יעקב, כנס לתוך הפארק, תוציא אותו משם, תנתק, תבצע תשאול. יש לנו פה מצב סיכון שלא ייתן לנו להמשיך. תנתקו כל השאר, סוגרים מסביב, שהמפוקח לא יראה אתכם, על מנת שנוכל במידת הצורך להמשיך הלאה. פדופילים יותר מסוכנים מאנסים, כי פדופילים הם באים בגישה מאוד מאוד מפתה לילדים. ופדופיל הוא בן אדם שנותן לך את ההרגשה שהוא הכי טוב בעולם, שהוא יותר טוב מאבא ואמא, והוא מפנק, והוא קונה, והוא נותן, והיום זה סוכריה, ומחר זה טיול, ומחר זה ללטף את הכלב, וככה הוא רוכש את אמונו של הילד. בשנת 2010 תקף פדופיל את הבן שלי. הבן שלי היה בן 11. הוא היה שולח לו הודעות טקסט מיניות, כמו תצלם לי את האיבר מין שלך, אני מת לראות את הגוף שלך, אתה מטריף לי את החושים, יש לך גוף סקסי. במצב הזה, מזל שלי שתפסנו את זה בזמן ואקט מיני לא היה ביניהם. הם כן היו בהתבודדות, אבל אקט מיני לא היה. ב5 שנים שעברו מאז נדמה שהחיים של בנה עמדו מלכת. נזק נפשי כבד, טיפול פסיכולוגי, סיוטים בלילות. לא מזמן גם התברר להם שהעבריין הפוגע עומד להשתחרר ולחזור לאותה הסביבה, אותה השכונה. עליתי בפני שופטת וביקשתי ממנה שתעשה צו הרחקה. ניסיתי לעשות צו הרחקה. אז היא אמרה לי באלו המילים, הוא שילם את חובו לחברה, את יכולה רק להעתיק את מקום מגורייך. והחשש ברור, הממוצע העולמי מדבר על 50% מעברייני המין שישובו לפגוע. בארץ, לאחר טיפול, המספרים נעים סביב 18%. עברייני המין המשוחררים אינם מחויבים לקבל טיפול כלשהו, והקורבנות חשים שהחוק פוגע בהם ומיטיב, דווקא עם הפושעים. זאת הרגשה שאנחנו בכלא, והוא יכול לצאת, לרקוד, מועדונים, פאבים, אירועים משפחתיים, לסופר, לדואר, להכל, בלי לדפוק חשבון לאף אחד. ואנחנו תמיד מסתכלים ימינה ושמאלה, אולי הוא נמצא שם. אולי הוא קרוב, אולי הוא יצא. וזה הדבר שמפחיד אותנו. אתה רוצה לחזור לטיפול? צריך לקחת משהו נגד תופעות לוואי. תופעות לוואי... יום חזק. לא, וקוראים לך להירדם. הוא רוצה ללכת לחדש עוד 3-4-5 בצהריים. הוא רוצה רק לישון. דיברתי על זה גם עם אחותי. אמרתי לה, בסדר לקחת טיפול. אוקיי, אבל לא משהו שפוגע בדברים אחרים. עבריין המין שנתפס והורחק מהפארק מגלה שהפסיק לקחת את התרופה לסירוס כימי, והדחף חזר. עבריינים ששוחררו נחשבים כמי שכבר שילמו את חובם לחברה, והחוק לא יכול לחייב אותם לקחת את התרופה. בלי טיפול תרופתי,
יהיה קשה מאוד להפחית או למגר את התופעה של החזרתיות של עבירות בקרב הסובלים מסטיות מין. אני רוצה לעזור לך, ולא ליפול. בסדר? קח בחשבון, כמו שאתה יודע, אנחנו תמיד רואים אותך. אנחנו יודעים בדיוק איפה אתה נמצא, מה אתה עושה. וזה כבר מפקח אחר של יחידת צור שמגיע לפגישה עם עבריין מין שתחת אחריותו כדי לפקח וגם לתמוך. עשיתי עכשיו בראשון לחודש את הזריקה, יש לי פה את האישורים בכיס. צריך את האישור גם. זה בראשון לחודש עשית? כן. וזה בדיקת הסטרון. הייתי מפלצת, אני קורא לעצמי כל הזמן באותו זמן. הייתי מפלצת שפגעתי בקטנים במקום עבודה שהייתי מחובר, היה לי קשר ישיר עם קטנים. ושם הייתה הפגיעה הראשונה, וזה המקום שכיוון פה, ממנו נשלחתי לכלא. עברתי כבר 3 מאסרים, אני חושב שהם הספיקו לי. אני כבר 5 שנים מקבל את הזריקות מ-2010. אני חושב שהזריקה הזאת הצילה אותי. כי אני אומר שאם היום לא הייתי עושה את הזריקה, לא הייתי מקבל אותם. הייתי בלי להתבייש שהייתי חוזר לבאסר רביעי, חמישי, שישי ואפילו שביעי. ובזמן שהסכנה מרחפת תמיד, המדינה לוקחת את הזמן. החוק להגנה על הציבור מפני עברייני מין נחקק עוד בשנת 2006, אבל ההוסטל הראשון לאסירים משוחררים נפתח רק בשבועות האחרונים, וגם הוא נועד רק למעוניינים להשתקם. הבעיה היא שלא כל עברייני המין רוצים, ואין מי שיחייב אותם. מה הכי מפחיד אותי? ליפול. כי אני כל הזמן רק שואף להצליח, להתקדם קדימה. אני רוצה לבנות את הדרך קדימה, והמטרה היא ליפול. זה הפחד שלי.